השולחן ערוך הן הלכות תקיעת שופר, עץ האחות, דוס אופיניונס, כמו את הפורמה לתוקע לתקיעת השרת, נסית הסרו. אונו פיניון, נסית הסרו נשימה אחת, אותו חונטו. שברים תורה, חונטו, סינפרד. היא אותו אופיניון, ונשית הסר, שברים תרועה, קוראונה נשימה. כסכון הפרדו, אין תרי שברים, היא תרועה. האורת הקס להלכה, דיסה שכן ערוך, ירא שמיים, קומו נשית הסר, התקיעות הפרימרוס, זה סנטרסף, אס, תודות נשימה אחת, אונו, ולאותו תקיעות זה פרדו, זה נעמידה, עשינו להם דוס נשימות, תזכונו מהפרדה. אז זה פסיל, סיגון, קומודיסיה, שולחן ערוך. ודת אלמוס, משנה ברורה, כתרחו נקוס הנואבה, כהזיכו, כאן עדיף איזה סכונטו, לא קונסידרה סכונטו אבסולוטמנטה, ואני אספר לנו הפרדה שקיטיטה, שקיטה אינטר שברים, היא תורה. עשיתי את זה המשנה ברורה. סיגון הרב שטרנבוך הייתם מספיק, אסיון דאל, אפילו לא סלה איזו חובה, סינוע סלט לפרדה. מוי פוירטה, הפוז'ו, המשנה ברורה. ולא חזוני דיסה, כנו, לא נתעשה ניגון הפרדה. עוד עשה לו חונטו. כדי שערבס, דבד עשה לו חונטו. שברים איתו עשה לו חונטו. אז הכי אסמוס. לא נדע, לקוס האס פרסרון פור... סליר את החובה זה תודות אופיניונס ככה זה סיר דוס אופיניונס זה המשולחן ערוך התאמיין המשנה עבורה התאמיין החזוניש כמו פה דעצר נוסוטוס הוא נקוס הסליר את החובה זה תודות תנמוס נוסוטוס הוא נבנתחה כי תנמוס תאמיין תקיעות אין התפילה בלחש התפילה זה כזה פרסונה זה סולו אסת אמן, הוא קצה שחלוך, לא דיכו עשי, אבל קוסום רד בנוסותו של ססי. זאת תלמוס טרס ועשר תקיעות. הוא נווס מיושב, הוא נווס קונה תקיעות, כואן זה פרסונה עושה תפילה ולחש, היא אותו ועס, אין החזורה. אז בואו נוס עשה לקוס עשי. התקיעות הפרימרוס, עשמוס קום, קומו אספיקציון זה המשנה ברורה. וכי זה סיר, הפמוסו והמאס, קומון. ועצמוס קון אונה פרדה תקיטיטה. אין תרי שברים, פיתורה. אלא תפילה בלחש, עצמוס כמו החזוניש. חונטו. ועציתי שאין המשנה עבורה יש מצליח, וקוסטומבר זה ספרדים, זה עשר תפילה בלחש של נשימה אחת. כנוסע עצמו נשימה אחת, זה החזוניש. אילה חזרה, עצמוס כמו השולחן ערוך, קון, דוס נשימות, ועשי סיימן עושה את זה חובה, זה שולחן ערוף, זה משנה עבורה, קונטרנטה, יתאמיין, זה חזוני, יתאמיין סיימן עושה את זה חובה. דוס אופינות זה שולחן ערוף, עם משנה עבורה, וחזוני יתאמיין. עשי בצד השם בנדר התוקע זה טוב, והסרט לפורמה, ועשי סיימן עושה את זה חובה, תודוס. ונשית הקוידדו, שכד אמרנו נשית פנסר, עד איזה לתקיעות, זה... שלי איזה חובה, וכוונה זה המצווה שלי איזה חובה. כוונת מוציא וכוונת יוצא. לא זאת נשית את הכוונה. התוקע יתאמן לפרסונס כשקושה והתקיעות נשתעשה לכוונה זה יוצא איזה חובה זה המצווה. כנס לתקיעות זה לתורה, כנס לתקיעות זה רבנן. המצווה זה לא פוסקים, אס, זה לתקיעות הפרימרוס, אס זה לתורה, והתקיעות זה ספואס, אס, תקיעות, זה רבנן. שני אמורה דיכו מוי קלארו, תקיעות זה מיושב, זה התקיעות מהתורה. עשיתי את זה משני אמורה. השקיעו מוי קלארו עשית. ופה מוצו פוסקים מסנסי. היה אותו אופיניונס, פה המזוריה זה מזוריה, זה לא פוסקים. תקיעות מיושב, איזה זה? איזה תקיעות זה לתורה. עשיתי את התקיעות האוטרוס, איזה תקיעות מדי רבנן. ובסיגון ההלכה, תנאו אובליגציון זה עשר סולמנט הנואבת. תקיעות, לא מעט, תודה סוד פורדודת, הטרנטה פרימרוס אס דודת דה לתורה,
ידו אוטרו, סיגון המזלד וספוסקים, אף תקיעות דרבנן.